אז צפיתי אתמול בליגת העל, ואיך אפשר בלי איזושהי סערת שיפוט? הרבה זמן לא היה לנו כאן. הם מדברים רק על שיפוט, אז אם לא מתאים אפשר שלא תהיה מסיבת עיתונאים. על פי הפועל ירושלים, שי אהרון, זיו אריה, דניאל בר נתן כבר קיבל החלטות בשביל להוריד אותם ליגה, וזהו, הם מבחינתם עשה את שלו בשביל להוריד אותם ליגה. עכשיו, לפני שניגע במספרים, ואנחנו ניגע במספרים, אל תדאגו, שנייה חוזרים לזה, אני רוצה לדבר על העובדה שלדעתי היה פנדל, אבל, ויש פה אבל גדול, לפני הפנדל הייתה שם הצגה חד משמעית של דן אייבינדר. אבל עזבו את זה, לפני שאנחנו קופצים גם לזה, אני רוצה להגיד דבר אחד. הם כולם קופצים על דניאל בר נתן, ומה שלא מובן לי, זה בסופו של דבר, למה לא באים בתלונות לשופטי עבר? הרי בשורה התחתונה דניאל בר נתן ראה את זה בהתחלה ולא שרק לפנדל, זה לא שהוא שרק והלך נגד עבר או משהו כזה. עבר קרה לו בשביל להסתכל מחדש. עכשיו אוקיי, זה שמנו מאחורינו, הגיע הזמן לדבר על המהלך עצמו. קודם כל, מבחינתי, אם מסתכלים רק על הבעיטה, על הרגל של גוטליב, זה פנדל, אי אפשר להתעלם מזה. אבל יש עוד משהו שאי אפשר להתעלם ממנו, זה שדן אייבינדר עושה הצגה ברורה ברחבה, ואת זה גם אמורים לבדוק בבר. ככה אני מאמין לפחות, הרי בסופו של דבר, אם שחקן של הפועל תל אביב היה עושה עבירה ברורה על שחקן של הפועל ירושלים לפני הבעיטה בגוטליב, זה אמור להיות כדור לצד שני. כשאפשר לראות בבירור שזה נעשה לפני העבירה על גוטליב, וזאת הצגה נטו בשביל לשחות פנדל. עכשיו, מי כאן השמות של הפועל ירושלים שבגללם הוא יורד ליגה? בוא נשים את הדברים בפרופורציה ונשים להם גם מראה מול הפנים, כי בסופו של דבר צריך טיפה מודעות עצמית. אם נכנסים לנתוני ה-XG של הפועל ירושלים, מעבר לזה שהיא הקבוצה שכבשה הכי מעט שערים בליגה, אפשר לראות שמתוך 25 מחזורים, ב-8 מחזורים ה-XG שלה היה גבוה מהיריבה, לעומת 17 שהיריבה שלה הייתה עם XG גבוה יותר. רק ב-10 משחקים להפועל ירושלים ה-XG ששווה מעל שער למשחק, ב-9 משחקים היה להם XG פחות מחצי שער. זאת אומרת שהמצבים שלהם היו לא איכותיים, והרבה פעמים שמענו את זיו אריה כבר בא לתקשורת ואומר, היינו טובים, היינו ככה, היינו שווים X שערים, אבל בואו, בפועל זה לא נכון. ששוב, חוזרים למספרים של הטווח הארוך, לא משקרים. אפשר לראות שבעשרה משחקים ליריבה של הפועל ירושלים היה הפרש של מעל XG 1, בחלק מהמשחקים זה היה אפילו 3.5 מעל, וב-17 משחקים מתוך 25 הפועל ירושלים נתנה XG של מעל 1. זאת אומרת שבשורה התחתונה, ליריבות של הפועל ירושלים, לאורך העונה, היה מצבים הרבה יותר טובים לנצח. ומה שמפריע לי באמת זה לא העובדה שמתלוינים מדי פעם על שיפוט, זה העובדה שמאשימים את השיפוט בהכל. זאת אומרת, דניאל בר נתן הוא הסיבה לכך שהפועל ירושלים לא טובה. זה לא נכון, הפועל ירושלים לא טובה כי היא לא טובה, כי היא לא משחקת כדורגל טוב, וגם לא מצפים ממנה כי היא עולה חדשה, היא קבוצת אוהדים, תקציב לא גדול, והיא עושה דברים יפים. עצם זה שהיא הגיעה לליגת העל בכלל, זה דבר יפה, והיא צריכה לשמר את זה, והלוואי ותישאר בליגת העל. אבל אסור להאשים את השיפוט פה בכל מה שקורה וכל התחלואות והבעיות של הפועל ירושלים. עושה הכל, שאתה עושה הכל נכון, ובסוף דברים באמת לא תלויים בך. מה זה לא תלויים? שחקן מחמיץ, עושים טעות, אתה מקבל את זה, זה חלק מהכדורגל, אבל הדבר הזה, זה ביזיון, והוא מוציא צהוב, מאיים בהרחקות, הם הולכים הביתה ישנים, לא אכפת להם מכלום, אנחנו, זה החיים שלנו, זה הפרנסה שלנו, אין לנו משהו אחר בחיים. הם הולכים הביתה לאישה שלהם נומי נומי, מה אכפת להם מה הם עושים? במיוחד זה החדל אישים הזה. אז אמרתי, בוא נבדוק באמת אם הם עשו הכל נכון. נכנסתי לדוח של המשחק, כמובן, נגמר 1-0 להפועל תל אביב, בגלל הפנדל, בגלל השריקה בוא נגיד, מעוררת מחלוקת של בר נתן. אפשר לראות שאם מסתכלים כאן על הסטטיסטיקה, אז מבחינת החזקת כדור, הפועל תל אביב החזיקה 61% מהזמן בכדור, 64% במחצית הראשונה, 57% במחצית השנייה, שמן הסתם, אחרי שהפועל תל אביב עלתה ליתרון, הפועל ירושלים התחילה לצאת יותר החוצה ולסכן קצת יותר את השער, אבל כשנכנסים גם לעוד נתונים, אפשר לראות שמבחינת ה-XG, ה-XG של הפועל תל אביב היה 1.59, ש-0.75 ממנו, זאת אומרת, כמעט חצי זה הפנדל, אבל גם ללא הפנדל, המצבים של הפועל תל אביב היו מסוכנים יותר, למרות שהפועל ירושלים מגיע לכמה מצבים נחמדים באמת בסוף של המשחק, וטיפה הייתה מסוכנת יותר לקראת הסוף, שבאמת הייתה יכולה לשלוח והייתה חייבת לשלוח שחקנים קדימה בשביל לנסות להשוות את המשחק. ואפשר לראות כאן שהמצבים עצמם של אושר דוידה, של עידן ורד, היו מצבים של 0.28 ו-0.37 XG, שרק שני המצבים האלו היו יותר מסוכנים מבחינה סטטיסטית כמובן מהמצבים של הפועל ירושלים. רק במחצית הראשונה הפועל ירושלים בעטה סך הכל פעמיים לכיוון השער, אימה רק פעמיים לכיוון השער, רק במחצית השנייה בעצם אחרי השער הכריחו אותם לצאת החוצה. הפועל ירושלים משחקת כדורגל הגנתי, כדורגל סגור, וזה בסדר, היא קבוצה תחתית, זה זכותה, ואני באמת מאמין שהיא קופחה כאן, אבל היא לא יכולה להאשים את בר נתן בהכל, ובטח לא לקרוא לו חדל אישים במסיבת עיתונאים. אני אישית לא אוהב את החוסר תרבות הזאת. לא היה שם כלום, השופט משקר. כלום, שי צעק והתלהם בעצבים, לא איים ולא כלום, ההפך, דניאל בר נתן איים עליו. גם לי הוא אמר, אתה מורחק, על מה? על מה?
גם צהוב, הוא בא לי מקילומטר, מוציא צהוב, אמרנו אחר, לא אמרתי כלום, לא איימתי עליו. אמרתי לו שהוא שרק נגדנו שני פנדלים מוטים והוא מוריד אותנו ליגה. זה שווה הרחקה? איך אני מת על ההתעממות הזאת? לא היה כלום, השופט משקר, רק אמרתי לו שהוא שופט גרוע, שההחלטות שהוא קיבל היו לא נכונות, הטלתי דופי בהחלטות שלו ואמרתי שכל הבעיות של הפועל ירושלים הם בתחס בגלל ההחלטות הגרועות שלו. ושתחס אם אנחנו יורדים ליגה זה בגללו. אבל חוץ מזה לא אמרתי לו שום דבר, הוא משקר. עכשיו בואו, זה לא שאי אפשר לדבר גם עם שופטים, אפשר לדבר איתם, זה חלק מהמשחק, זה חלק מהאינטראקציה, אבל המאמנים גם צריכים להבין שהם צריכים לכבד את השופטים בשביל לקבל מהם איזשהו כבוד מינימלי, כי הרי מי שראה איך שי אהרון רדף אחרי השופט בסוף המשחק שיש בן אדם שצריך לעמוד באמצע ולהפריד ביניהם בשביל שהוא לא יגיע לדבר איתו ישירות, יודע שזה לא דבר תקין, בטח לא על ידי מנהל מקצועי, וזה גם לא משהו שאנחנו רואים פעם ראשונה בכדורגל הישראלי, כן? שלא תבינו אותי לא נכון, זה לא שעכשיו הפועל ירושלים חוטט באיזה משהו שאף אחד אחר בכדורגל הישראלי לא חוטא בו. הפועל ירושלים היא טיפה קטנה בים בתוך מה שקורה לנו בכדורגל הישראלי. לא מזמן ראינו בעלים של קבוצה מרביץ למאמן של קבוצה אחרת, ויש הרבה דברים הרבה יותר גרועים. אבל בשורה התחתונה, החוסר סדר הזה, חוסר כבוד שיש לנו בכדורגל, בסופו של דבר גורם לאיזשהו כאוס וחוסר אמון אדיר בין השופטים לבין המאמנים. השופטים מרגישים מותקפים, המאמנים והמנהלי קבוצות מרגישים שלא סופרים אותם, ובפועל אנחנו נשארים עם שכונה שבה המאמנים מפחדים על המקום שלהם, אז מאשימים את השופטים. השופטים לא רוצים שיפגעו להם בפרנסה וגם שישעו אותם, כי על כל טעות שהם עושים, בין אם הם הולכים לעבר או לא הולכים לעבר, משעים אותם על כל דבר, וזה לא שאני מצדיק אותם, יש הרבה טעויות שיפוט והם רחוקים מלהיות צדיקים, אבל עדיין צריך לקחת את הדברים בפרופורציה ולא לזרוק את הכל עליהם כמו שהפועל ירושלים עשו. אבל אם אני צריך לקחת שני דברים מאוד חיוביים מהמחזור הזה, ויש שני דברים שאני באמת מאוד שמחתי לראות בכדורגל שלנו, הראשון זה תחייתה מחדש של מכבי נתניה יחד עם בן אילם. אני בהתחלה הייתי מאוד סקפטי עם ההגעה שלו למכבי נתניה, אבל הוא משחק אחלה של כדורגל, הוא מסיים מעל סיבוב שבו הוא לא מפסיד, שזה באמת נהדר. העיר נתניה והקבוצה מגיעה לפלייאוף העליון, מקום שבו היא צריכה להיות עם כמות הקהל הנהדר שיש לה, וזאת קבוצה טובה, קבוצה שתמיד משחקת כדורגל התקפי. כמובן שללא השקעה נוספת היא לא תוכל באמת להתמודד על אליפות או דברים כאלו, אבל כקבוצה של מקומות 4 עד 6 כזה, אני חושב שמכבי נתניה זה המקום הטבעי שלה. כמובן שגם בשנים כאלו ואחרות הם יפספסו את הפלייאוף העליון, כי אין מה לעשות, הפער בין הגדולות של הכדורגל לבין נקרא לזה בינוניות כמו מכבי נתניה הוא גדול מאוד מבחינה כלכלית, אבל האיכות של הכדורגל והעובדה שהיא באמת נותנת לשחקנים צעירים לשחק, בין אם זה קרצב, פרפה שפורח שם, גנדלמן וכן הלאה, גורמת לקבוצה הזאת להיות קבוצה שכיף לראות אותה, קבוצה שגם מפתחת ונותנת לצעירים לשחק ואת הבמה, וגם משחקת כדורגל אטרקטיבי שכיף לראות, גם אם יפסידו כיף לראות את זה. והנושא השני שלי זה מכבי חיפה והאוהדים שלה. אני לא רוצה לדבר על המשחק בכלל שהיה בין מכבי חיפה להפועל נוף הגליל, כי אני יודע שהאוהדים של חיפה מאוד מתוסכלים מהירידה של הקבוצה. אני עדיין חושב אגב שהאליפות תוכרע נטו על בסיס היכולת של מכבי חיפה ולא על בסיס מכבי תל אביב או הפועל באר שבע, כי הן איפשהו נמצאות שם מאחורה מחכות לטרף, אבל הן לא באמת שולטות בסיטואציה כמו שמכבי חיפה שולטת, והדומיננטיות של מכבי חיפה עדיין תבוא ותהיה פקטור משמעותי. אבל עצם העובדה שבשעה 3:30 בצהריים ביום שבת יש כל כך הרבה משפחות, הפנינג נהדר שמכבי חיפה עושה, שמצליחה למלא אצטדיון של 30,000 מקומות, זה פשוט פנטסטי, זה הדבר הכי יפה שיכול להיות בעיניי. תרבות ספורט, מביאים משפחות, מביאים ילדים, גורמים להם ליהנות מהמשחק, זה סוג הדברים שאנחנו צריכים לראות יותר בכדורגל שלנו. והלוואי יהיו עוד מתקנים כמו סמי עופר, והלוואי ויהיו גם עוד קבוצות שיוכלו להביא גם מסה כזאת של אוהדים, וגם יעשו הפנינג כזה שגם מביא ומאחל את כל המשפחה סביב הדבר הזה, סביב הקבוצה. בסוף הכדורגל זה משהו שהוא בילוי, זה דבר שאמור להיות איזושהי יציאה מהשגרה, ואם זה משהו שנעשה בצורה משפחתית זה משהו שיש לו גם המשכיות. אני זוכר את עצמי בתור ילד מגיע למגרש כדורגל בפעם הראשונה אחרי שבבית ספר חילקו לנו כרטיסים חינם, ובאמת זה גרם לי להתאהב במשחק, גרם לי להתאהב באווירה. אז באמת שאט אאוט למכבי חיפה. ואגב, שלא ישתמע איכשהו מהסרטון שאני חושב שהשיפוט בארץ בסדר, כן, השיפוט בארץ נוראי, אני לא יודע איך גם אם ורים מצליחים לטעות כל כך הרבה פעמים, אבל בואו, זה בסופו של דבר מה שיש לנו כאן. גם אם נשלח את כולם הביתה, מי יבוא במקום? הפתרון היחידי זה אולי להביא שופטים מחול, וזה מאוד מאוד יקר, וגם השופטים האלה מחול כנראה שעובדים במקומות אחרים אם הם טובים. אז חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, תודה רבה שצפיתם, ותגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה עוד כל מיני סרטונים קצרים כאלה, אתם יודעים, זריזים על ליגת העל ודברים אחרים.